מסובך כמו השיער שלי בבוקר, איך בכיתי כל היום, בכיתי כל הלילה גם, וסיכמנו שלא תמות, אז איך בסוף בכל זאת בא? וואלק סובבת לי את הראש, ריספקט, נגמר לי המקום בדיסקט, אני ואת זה ביג מיסטייק, און אנד אוף, יום אחד פאוז, יום פליי, יום אחד סבבה, אבל יום אחרי בנית לך מגדלי, למה הכל בגללי, מה הולך אצלך בלב, מה אצלך בלב, יורדים ועולים למטה למעלה כמו מעלים, מה הולך אצלך בלב, מה אצלך בלב. איך אתה מתקשר ומשקר, אני אצל חבר, אתה מפזר מלא פרטים קטנים, מסתיר ומתחבא, אתה מסתבך ומתבלבל בכל השיט שאתה מספר, עשיתי סדר כלום לא מתחבר, איך אתה טוב בלב בלב שאתה מדבר, אתה מחרטט שאתה מתלבט, אתה מתקופץ מבת לבת, משאיר אותי בבין לבין, כשהכל מתחרבן אז אתה מתבכיין ומתקרבן, נכנסת למקלחת אל סבנתי, אני מסתדרת, אולי די